בקטע הבא, חברים, אני הולך להשתלט לאחד מכם על המחשבה. אבא! אני... ממי, אני באמצע צילום, למה אתה מפריע? מה קרה? אני לא מוצא את הכדור, ראית אותו? חיפשת מתחת למיטה? כן, זה לא שם. במרפסת? זה גם לא שם. אורצ'וק, במקרים כאלה, אתה צריך לשחזר איפה ראית את הכדור בפעם האחרונה. חכה, כמו שקראתי ספר. חיפשת בתוך הספר? אבא, מספיק גברים השטויות שלך. כולם מחכים לי במגרש. אורצ'וק, איזה עמוד הגעת? 69. 69, בדיוק פה. תהנה חמוד. תודה. ביי. מעניין דווקא. הזוי, עם שימי עטיה, סדרה חדשה. כל יום בערוץ זום. זום, מה שבא לכם.